אדם שיש לו מטרה בחיים, אדם שיש לו הבנה לאן הרכבת נוסעת, הוא יצליח בחיים שלו. כי הזריזות תוביל אותו למקום נכון. הוא לא יהיה זריז בשטויות, הוא יהיה זריז בדברים נכונים. אדם שאין לו מטרה בחיים, אדם שאין לו בחיים שלו חזון, אין לו שאיפות, לא יהיה לו איפה להגיע. לדוגמה, אני אגיד לכם, אני אומר את זה שוב פעם על כסף, כי כסף זה הכי קל לדבר עליו. מה המספרים שלך היום בבנק? כמה אתה מרוויח היום? מה החלומות שלך? עדן, אתה רוצה להגיע, בוא נגיד שהיום אתה מרוויח בחודש 20,000 בין פורט יוסף? לדוגמה, האם אתה רוצה להגיע ל-40,000 או לא? אני לא מדבר עכשיו על ראש גדול יותר מדי, אני בא, בואו שנייה אחת נחשוב איך מכפילים הצלחות. אדם שיש לו השכלה, לומד תורה. כמה הלכות אתה יודע? למדת את כל התורה כולה כבר? עוד לא. אתה רוצה להגיע לשם? אתה רוצה להיות רב? יש לך חזון? יש לך שאיפה? אתה בא ולומד תורה במדרשייה. אלי היקר, אתה לומד תורה פעם ביום, שעה. בשעה הזאת, אתה בא שורף שעה, או שאתה בשעה הזאת מנסה למצות את כל השעה הזאת בשביל להגיע לחזון שלך, לשאיפה שלך, למקום הרחוק שבורא עולם דורש ממך להגיע אליו. ואומר לך בורא עולם, זה לא רחוק, כי קרוב אליך הדבר בפיך ובלבבך לעשותו. ישראל היקר והאהוב שלי, אתה יכול להגיע רחוק בחיים שלך מקסימום, אבל לא תגיע רחוק אם אין לך בווייז יעד.